ואני ראיתי בו. האגודה השיתופית גרנות הוקמה בשנות ה-40 על מנת לרכז כוח קנייה ומכירה למשקים קיבוציים. חבירת המשקים לאגודה שיתופית הגדילה את כוחם באופן משמעותי, ועם השנים הפכה האגודה לבעלת כוח והשפעה במשק הישראלי כולו. חברי האגודה הינם חברי הקיבוצים השותפים בה. ההחלטות המתקבלות באגודה מתקבלות בתהליך דמוקרטי בין בעלי השליטה שהם הקיבוצים עצמם. האגודה מלווה את ההתיישבות הקיבוצית מתחילתה, וערכי הנגזרים לא רק מהצד הכלכלי, אלא גם מהצד האידיאולוגי, החברתי והקהילתי של רעיון הקיבוץ. הקיבוצים שקמו לפני כ-70 שנה עברו בהחלט משבר שנבע משינויים ומשבר שעברה כל ההתיישבות הכפרית והחקלאית במדינת ישראל. הם עברו גם משבר אידיאולוגי ושינויים שנדרשו עקב שינויי הזמן ושינויי מיקומה של החברה הקיבוצית ושינויי דפוסי חיים ורצונות של חברי הקיבוצים, אבל הקיבוצים עברו את השינוי ההכרחי, והוא מהווה היום בהחלט מקור של תקווה והזדמנות לרבים שרוצים להצטרף אל הקיבוצים, וקודם כל בני הקיבוצים. גרנות, או בשמו הראשוני, ארגון הקניות של משקי עמק חפר והשומרון, הוקם בראשית שנות ה-40, כאשר הקיבוצים הבינו שפעילות משותפת יכולה לתת להם יתרונות, והארגון הוקם כארגון קניות עבור הקיבוצים על ידי 7 קיבוצים. תפקידם של מפעלי התעשייה המשותפים היה לתת בכל מקום שבו לפעילות משותפת יש יתרון, כמו מכון תערובת אחד גדול במקום 40 מכונים קטנים, כמו בית אריזה גדול לפירות במקום 40 בתי אריזה קטנים, וכך הוקמה התשלובת התעשייתית גרנות, שכוללת היום את שלל מפעליה. המשמעות של התיישבות כפרית היא לאו דווקא רק חקלאות, וכך אנחנו היום עוסקים בנושאים שאינם חקלאות, כמו סיעוד, כוח אדם, ביטוח, פיננסים ופעילויות שונות שמחזקים את ההתיישבות הכפרית באזור. ויחד עם הצמיחה של ההתיישבות הכפרית, של הקיבוצים וההתיישבות, היום צומחת, מתפתחת גם גרנות, והאחד תומך בשני ומחזק אותו. גרנות, שנבחרה כאחד מ-100 הקופרטיבים החזקים ביותר בעולם, על פי מחקר של איגוד הקופרטיבים הבינלאומי, מגלגלת כ-2.5 מיליארד ש"ח בשנה, עם רווח נקי העומד על 100 מיליון ש"ח, וחבריה נהנים מדי שנה מדיבידנד של 60 מיליון ש"ח. גרנות מחזיקה כ-6% בחברת הדלק אלון. גרנות שותפה בתנובה החדשה, תחזיק כ-6.7% בתנובה, ויחד עם האזורים אחרים בגרעין של 25%, ואנחנו רואים את תפקידנו לייצג את הקיבוצים במפעלים הארציים ולייצג את הקיבוצים בפני השלטונות, הממשל, הרגולציה, בכל מה שקשור בטיפול וב פיתוח והתקדמות הקיבוצים. הקיבוץ שלנו נמצא במרכז הארץ, על כביש 6, 10 דקות מכפר סבא, חצי שעה מתל אביב, שעה מחיפה, שעה מירושלים, ממש מרכז הארץ. מה מיוחד בקיבוץ הזה? רוב האוכלוסייה היא בין 20 לגיל 60, אין לנו אוכלוסייה מבוגרת, כי הקיבוץ התחיל רק בשנת 68, הגיעה האוכלוסייה החדשה. בתחילת שנות ה-90, הקיבוץ שלנו נחשב לאחד הקיבוצים החוב הכי גדול לנפש בתנועה הקיבוצית. מאז עשינו תהליך של שינוי ארגוני והתמקדנו יותר בחיים העבודה. ב-2001 עשינו את השינוי המעבר לשכר דיפרנציאלי, מה שקוראים, יחד עם רשת ביטחון. היום אפשר להגיד שהקיבוץ חי ברמת חיים טובה. ההכנסה המוצעת פה לנפש מאוד דומה לשכנים שלנו, כוכב יאיר, צור יגאל. ויש קליטה, מאז השינוי מ-2001 הגיעו עוד 40 חברים חדשים, שזה נחשבת קליטה גדולה. והבנים שווים הביתה? למען האמת, כן, והסולידריות והמבנה החברתי המיוחד שלנו גורם לבנים לחזור. שלום עמית. שלום, שלום. אז נולדת פה?
כן, נולדתי פה לפני 30 שנה, ומאז אני פה, זה הבית שלי. איך זה שלא עזבת לעולם? המשך ישיר לכל מה שאני מרגיש בעצם, שתמיד זה היה הבית שלי, ולמרות שההורים שלי עזבו לפני 12 שנה או משהו בסגנון, הרגשתי שאני שייך לפה ונשארתי כאן. אז איך זה לחזור אחרי 7 שנים לקיבוץ שהעברת בו את הילדות שלך? זה היה מאוד מאוד שונה מלפני שעזבתי, כי הכל השתנה כאן, הקיבוץ עצמו עבר שינוי עצום מהתקופה שאני הייתי ועד התקופה שאני חזרתי. כמובן שזה היה כאילו צעד שאנחנו שלמים איתו, מאוד כיף לנו להיות פה, מאוד כיף לנו שהילדים שלנו גרים בסביבה כל כך חמה ותומכת, וגם לנו זה בעצם כיף להיות כאן. גרנות רואה בחשיבות המפעל הקהילתי בקיבוצים ערך עליון, ואף הפכה אותו לעסק רווחי ומשגשג. רשת הסיעוד הקיבוצית לקחה את הקונספט שאומר שהכי טוב להזדקן בקיבוץ, והפכה אותו לרעיון כלכלי פורח. כיום, הרשת מאכלסת עשרות בני גיל הזהב, שבאים ליהנות מהשנים היפות שלהם באווירה קצת אחרת. כשבאים לבקר אותנו בעין החורש, או במענית, או באחותרים, או בכל אחד מהקיבוצים של הרשת, מיד אפשר לראות את הייחודיות ואת היתרונות שיש לרשת. ציוץ הציפורים, מרחבי הדשא הגדולים, השתובבות הילדים סביב האנשים הסיעודיים, יחס אישי, מכירים אותם כל אחד לפי הדברים שהוא אוהב, הדברים שהוא פחות אוהב. אין כזה דבר בשום מקום אחר. בראשית ההתיישבות הציונית, החקלאות תפסה מקום של כבוד בפרנסה היהודית. דורות של מנהיגים התחנכו על חקלאות, ובתי הספר המובילים היו בתי ספר חקלאים. היום, בעידן ההייטק, החקלאות בשביל רובנו היא עגבניה ומלפפון בסופר. בשביל גרנות, החקלאות הייתה ונותרה דרך ומצוות חיים. גרנות, קודם כל, כשמה קני. זה אסמים ומפעל חקלאי גדול. אבל במשך השנים אנחנו מאוד התפתחנו, ואנחנו עוסקים היום כמובן גם במפעלים שהמשכה של החקלאות, אבל גם בפעילויות רבות ונוספות, ואנחנו מהווים זרוע כלכלית חשובה מאוד בחיי ובכלכלת הקיבוצים. אנחנו עושים את החקלאות שלנו בשותפות עם גרנות. גרנות, הארגון האזורי שאנחנו חברים בו, ולמעשה עשייה לנו בכל מיני נקודות מפנה בהיסטוריה, בשיקום הכלכלי של הקיבוץ. השותפות האחרונה עם גרנות זה מטע אבוקדו, שאנחנו וגרנות שותפים במטע, אנחנו מנהלים אותו, וגרנות השותפים איתנו במימון ובניהול. תגיד, אבוקדו גרנות, העיסוק המרכזי שלו זה להפעיל בתי אריזה לפירות סופטרופים, אבוקדו בעיקר. אנחנו נותנים שירותי הדרכה, שירותי מחקר ופיתוח, שיווק וכל מה שכרוך בתחום האבוקדו. היום כשליש מהאבוקדו במדינת ישראל נרס בגרנות, ועם כניסה לניבה של המטעים הצעירים, בעוד מספר שנים אנחנו נהיה יותר מ-50% מכלל הייצור של אבוקדו בישראל. המערכת הזאת מספקת מים לחקלאות של 19 יישובים. מרמי, חברת בת של גרנות, שעוסקת בשדרוג וניהול תשתיות ביישובים כפריים בכל הארץ. אנחנו עוסקים פה בכל מגוון הקשת של הטיפול במערכות מים. רואים ברקע את מתקן הטיהור שמתאר את השפכים שמגיעים מהיישובים. לאחר מכן המים נכנסים למאגרים הגדולים האלה, משמשים בעונת ההשקיה להשקיה של המטעים של גרנות לכל אורך הגזרה.